איכשהו בתוכנית היום כמעט הכל זה בשורות טובות, אבל מבחינה כלכלית, מבחינת מצב העולם וגם המשק הישראלי, הריבית עולה, לא בשורה טובה למשק ממוצע, משק בית ממוצע בלשון המעטה. מצד שני, שער היורו בשפל כל הזמנים, אולי כן בשורה לנו שצורכים יורוים בין אם אנחנו מטיילים בחוץ לארץ או מוצרי יבוא, אבל אתגר גדול מאוד למי שצריך לייצא. בוקר טוב ליושבת ראש מכון היצוא, איילת נחמיאס ורבין. בוקר טוב יורם, בוקר טוב על מאזינות והמאזינים. את כבר, זה תקופה בתפקיד, אבל קודם כל ברכות. תודה. ושמחים שמישהי שגם מבינה את הצד של התעשייה וגם את הצד של הפוליטיקה נמצאת בתפקיד החשוב הזה. תודה רבה. יש פה כמה אתגרים גדולים, אולי נתחיל בריבית העולה ומה המשמעות שלה? קודם כל יש המון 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 אתגרים. צריך להגיד שהנתונים, במובן הזה המשק הישראלי הוא די מתעתע, הנתונים של היצוא היה סי, כפי שדיווחה שרת הכלכלה אורנה ברביבאי, עשה לנו סי ביצוא ב-2021, 2022 גם מסתמנת כשנה טובה. אבל למה אני אומרת שהנתונים האלה הם מתעתעים, וזה מעבר אפילו לעליית הריבית והתחזקות השקל. הרבה פעמים אנשים, אני גם אומרת לישראלים, אני יודעת שכשאתם נוסעים לחול, ההרגשה הזאת שפתאום הכיסים מלאים בכסף, כי מה שפעם היה מאוד מאוד יקר עבורנו, נהיה יותר זול, אני מבינה את זה, גם אני חזרתי עכשיו מקניות, ואני לחלוטין מבינה את ההתמודדות של משק בית ישראלי עם יוקר המחיה. אין פה שאלה בכלל. ועם זאת, למה למשק הישראלי, לבנק ישראל, לממשלה, יש יותר כלים מאשר למשל בארצות הברית או באירופה? משום שמצב המשק כאן הוא באמת יחסית טוב מאוד. הקופה כאן מלאה, וגם אם מעלים את הריבית, חייבים לאזן את הנושא של התחזקות השקל, כדי שהייצוא לא ייפסק, ואז הצמיחה תיבלם, ואז אנחנו נהיה באמת במצב שהוא קצת דומה מדי לצערנו למדינות בעולם. האירוע פה, למשל, אתה הזכרת את אירופה. בדרך כלל שמדברים על התחזקות השקל, מדברים ביחס לדולר, שהוא באמת המטבע הדומיננטי. נכון. אבל מה שקורה כרגע באירופה, זה אירוע שכמוהו אנחנו לא הכרנו. כי מעבר לזה שיש מלחמה באירופה, מעבר לזה שיש בעיית אקלים איומה באירופה והנערות מתייבשים, ורוב הציבור לא מכיר את זה שבעצם סחר מאוד משמעותי באירופה מתרחש דרך הנערות. זה אירוע כאוטי שכמוהו אנחנו לא הכרנו. לא הכרנו בארץ ולא מכירים באירופה, ולדברים האלה יש השלכות גם על ישראל. ולכן האירוע פה הוא מאוד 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 ייחודי ומדאיג. ונהוג גם להסתכל, כשמסתכלו על המספרים הגדולים, על כמה אנחנו מייצאים, אז חלק ממה שאנחנו מייצאים זה גם ייצוא של שירותים ומוצרים בתחום ההייטק. נכון, חלק נכון. זה התעשיות הביטחוניות. 52% כמעט כבר, צריך להגיד. כן. הייצוא הישראלי. תעשיות ביטחוניות, אני לא יודע אם הן נופלות תמיד בטק או לא בטק בשלב בנושא מוצרים, אני חושב שלא. יש ייצוא ביטחוני, בדרך כלל כשאנחנו מציגים, כשמשרד הכלכלה, ששרת הכלכלה מציגה את הייצוא, בדרך כלל מציגה אותו גם כולל יעלומים, וגם כולל ייצוא ביטחוני, ואנחנו הרבה פעמים מפרידים כדי להבין כי ייצוא ביטחוני הוא לא רק ברמה של ביזנס טו ביזנס, אלא גם מאוד ברמה של ממשלות, וחשוב להבחין בין הדברים האלה, אבל כן, גם הייצוא הביטחוני שלנו מאוד מרשים, גאווה גדולה. ואני מניח שבסוף במכון הייצוא מסתכלים על מה שנקרא כל השאר, כל מה שהם לא טק ולא ייצוא ביטחוני, וזה התעשיות. לא, ממש לא, ממש לא. מכון הייצוא, הנה, לא, אני אומר, אתם מסתכלים על כולם, זה בטוח, אתם מייצגים את כולם. לא מסתכלים, אנחנו עובדים, רגע. כן. אנחנו עובדים מסטארט-אפים ועד חברות ענק במשק הישראלי שנעזרות בנו לפתיחת שווקים, ממפעל נגרות ועד ההייטק של הקצה, כאילו מסייבר, דרך אגרוטק, דרך פודטק, אנחנו עוזרים לכל התעשיינים באשר הם. זה אגב הייחוד של מכון הייצוא. אוקיי, שזה באמת ראייה כוללת. המפעל היותר קטן, המפעל המסורתי, זה יכול להיות מפעל פלסטיק, וזה יכול להיות מפעל לטפטפות, וזה יכול להיות לכל דבר אחר. באמת באמת שער המטבע משפיע עליו באופן מיידי, בצורה מאוד מאוד קשה, אני מניח. סליחה, אני אומר, המדינה יכולה לעזור לסקטורים מסוימים שצריכים עזרה? יכולה באמת לעזור? תראה, ב-2008, אם אתה זוכר, הוקמו קרנות המנוף. אני לא רוצה עוד להיות במקום הזה. אני לא רוצה להגיד כבר מה צריך לעשות, ומנהל סחר חוץ שאנחנו עובדים איתו, זה חללית האם שלנו, אז אנחנו עובדים ומדברים על הבעיות והאתגרים. אין ספק שאם המצב יימשך כפי שהוא, בסופו של יצטרכו לעשות איזשהם מהלכים כדי להמשיך להבטיח את הייצוא, שהוא בעצם העוגן שמבטיח את הצמיחה שלנו. במכון הייצוא
ואני עצמי תעשיינית, בינונית, ומפעל בינוני יסוען, אנחנו מתמודדים הרבה יותר מאשר סוגיית המתח. אני חושבת שזה עוד משהו שהציבור לא תמיד יכול לראות, ואני מבינה את זה, כי אנחנו מתמודדים עם מחסור קיצוני בעובדים, ואנחנו מתמודדים עם עלויות ייצור בלתי אפשריות במדינת ישראל. זה לא יחק היום שאי אפשר יהיה לייצר פה, למעט הייטק אי אפשר יהיה לייצר פה שום דבר אחר. זה דיון, אני פותחת סוגריים, למשל סביב תעשיית המזון, שעם כל הכעס שיש, לא אחת על פשלות שיש, ואני מכבדת את זה, אבל חשוב שיהיה לנו ביטחון במזון, כמו שחשוב שיהיה לנו ביטחון אנרגטי, כמו שחשוב שיהיה לנו כיפת ברזל. זה, כיפת ברזל היא כבר היום באמת שם כולל להרבה מאוד דברים שאנחנו צריכים. כשאנחנו מסתכלים על העולם, תחשבו מה הולך לקרות באירופה בזמן החורף, שהם נטולי אמצעים בעצם לחמם את הבתים. תראו מה היה להם עכשיו כשלא היה מיזוג. אז בתוך האירוע הזה, אנחנו נמצאים בקאוס שהוא הרבה יותר משאלת המסך. כל גורמי הייצור שלנו, בעצם, שזה הדברים שמבטיחים את היכולת שלנו להמשיך ולייצר כאן, כל גורמי הייצור שלנו מאז הקורונה, ואפילו קצת לפניה, למשל בקשר של תעסוקה ושינוי שוק התעסוקה, נמצא בקאוס לא קטן, ואנחנו מאוד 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 משתדלים, אנחנו בטח משתדלים להיות עם במה שאנחנו יכולים לתת, אבל יש פה מבחן טיפול בתשתיות, ואני מאוד מודאגת, אתה יודע, מהסוגיה של היעדר תקציב, אם לא תהיה ממשלה בנובמבר, זה גם דברים שמשפיעים, המשפיעים על הרפורמות, הם הספירו, הם ביטלו, הם גרמו לביטול עסקת החבילה, טעות מאוד מאוד גדולה לטעמי, אבל בסופו של דבר, הקאוס פה הוא כזה, שאנחנו עוד לא מרגישים אותו, הריבית פה עולה בצורה יחסית, שוב בהשוואה לעולם בצורה יחסית עצונה, אבל כלכלה היא דבר שלפעמים לוקח לו זמן להתניע את האירועים, להפנים את האירועים שמתחסים, וזה מסוכן, ופה אני באמת מקווה שהממשלה תהיה מסוגלת להתגייס ולעזור במידת הצורך. כן, אני רק מדמיין את המפעל שצריך רק להוביל סחורה, בין אם הוא מפיץ אותה בארץ ואין הוא צריך להגיע לנמל, ומסעית שצריכה לפרוק, ומחסור במסעיות, אבל מחסור בכבישים, מחסור בקילומטרים ל... זה התשתיות, כן. מדברים עכשיו על ירידה במחיר השינוע למשל, נכון? כי כולם דיברו על המחולות, וכמה היה יקר להביא לכאן הכל. המחולות היו תקועות בנמלים, הרבה זמן, אתה יודע, עכשיו אומרים המחיר ירד, שלא מבינים, זה לא שהמחיר ירד, ירד למה שהוא היה. הוא ירד קצת מהדלטה, כלומר, מהעלייה העצומה שהוא עלה, הוא ירד טיפה ממנה. כן, יבוא עוד יום ואנחנו נצטרך לתת עדיפות למסעיות על הכבישים, על פני רכב פרטי, לא רק לתחבורה ציבורית. תראה, בכל העולם עושים, בונים כבישים שהם נפרדים, רק בארץ, בכביש 6, מסעיות מותר להם להיכנס. אתה נוגע, אגב, זה נקודה מאוד מאוד כואבת לתעשיינים. תראו איזה מהלך מדהים, כאילו מעניין, מדהים, סלש, מצוקתי, עשו חברות הייטק בתל אביב, שהם יצאו עכשיו עם קואופרטיב הצעות. כן. זה פשוט לא הגיוני, אבל לאנשים אין איך להגיע לעבודה. אנחנו מדינה שאם אתה רוצה קביים ובלון חמצן, אתה תקבל אותו בסוף מעמותות נהדרות שאנשים הקימו, וכן, הנה פה נאלצים, כן? זה לא דבר, מגזר שלישי הוא מגזר מאוד מאוד יצרני, יורם. אני יודעת שמדי פעם אתה ככה מדבר עם החצי השני, היותר מוצלח שלי, ריזרבין. מגזר שלישי זה דבר סופר סופר חשוב ויצרני, במיוחד אם זה אפקטיבי, אם מודדים את ה... ואני למשל במכון הייצור, מנכ"לית החדשה נילי שלו המופלאה, ואני, הדבר הראשון שאנחנו הכנסנו זה כלי מדידה. כן. אז זה פשוט עניין של איך אתה תופס את המגזר השלישי. אבל אני אומרת, לא הכל יכול להיות מגזר שלישי. לגמרי. זה בהחלט נכון. לא הכל יכול להיות מגזר שלישי. היית שם בצד השני, לצערנו כהונה קצרה מדי, אם אני לא זוכר, גם ניקו לך את אות הפרלמנטר המצטיין כשהיית חברת כנסת. כן, נכון, זה היה מאוד מרגש, באמת. התרשמות אישית שלי, אם היו עוד 100 כמוך, אני לא רוצה להעליב את ה-20 האחרים שכן מגיע למחמאות, אבל ברמת ההבנה של מה זה עסק ומה זה מגזר עסקי, וגם ההבנה של צריך להתכונן לדיון בוועדת כלכלה, אז בוא נקרא קצת החומר, הלוואי. אבל זה במאמר מוסגר. גם הסמקתי וגם... כשמגיע, מגיע, אנחנו רק צריכים לעודד עוד יזמיות ומנהלות להגיע לכנסת, נו, מה לעשות? ברשותך, אני רק רוצה להגיד משפט אחד על משהו שהוא באמת בנשמת פנו, אני לא הספקתי לשמוע היום את תחילת התכונית שלך, ואני מאמרת שאתה דיברת גם על מערכת חינוך. כן. אני בשנת 2017 הגשתי בגץ כנגד משרד החינוך בנושא מהחופשה. לא בגלל שאני מאוד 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 בעד מורים, אני חושבת שהמשכורות שלהם צריכות להיות מהמשכורות הגבוהות במגזר הציבורי, לא מהנמוכות במגזר הציבורי, אבל האירוע שמתרחש כרגע לנגד עינינו, שבו אני לא רוצה, אני לא משתמשת בשפה של שר האוצר, לוקחים בני ערובה, אני לא רואה את זה ככה, למרות ששניים מבין שלושת המורים של ילדיי מתחלפים ביום חמישי,
יש לנו מורה, באמת שני מורים חדשים, זה לא אירוע רגיל בשכבות גיל שלהם. אני אומרת לכם שבסופו של דבר, ראשי ארגונים, ראשי ועדים, לא יכולים, אתה יודע, לעצור את הסיגמה במובן הזה, שהם לא יכולים לא להסתכל על כל המערכת, שאף אחד לא שואל בעצם איפה נמצא חלק נכבד מהכסף שמיועד לרפורמות והולך למקומות הלא נכונים, ומשרד החינוך הוא משרד ענק, עצום, ויחסית מתוקצב, צריך להיות אולי מתוקצב יותר בכל מיני דברים, בסופו של דבר זה אירוע שאנחנו שואלים את עצמנו קדימה, על התעשייה, על הכלכלה הישראלית, על ההייטק. זה המקום שאליו אנחנו צריכים להסתכל, וזה מאוד מדהים מה שקורה. כן, ומה עוד צריך לקרות כדי ש... אם מקבלי החלטות פשוט יקבלו את ההחלטה הנכונה, וזה לעשות אותה רפורמה כמו שצריך לעשות. אז אני אגיד לך משהו, כי ההחלטה היא באמת, אני רוצה להגיד משהו לטובת מקבלי החלטות בעניין הזה. ההחלטה פה היא לא כל כך טריוויאלית. זאת אומרת, לצורך העניין אני לא נכנסת לפרטים, האם שכר המורים המתחילים או שכר המורים המנוסים, הוותיקים, בכמה זה צריך לעלות, האם אגף התקציבים צריך להיות יותר נתיב, הקופה שלנו באמת ברוך השם מלאה, בגלל זה גם יש יכולת תמרון, אבל אני אומרת לך שזה יותר מזה, זה הסתכלות לא מתקדמת על הצרכים של הילדים שלנו בקיצות, על איך אנחנו באמת מייצרים את דור ההייטק הבא, את דור המדענים הבא, ועל האירוע הזה כולם, אתה יודע, מפחדים בכבודם של יפה בן דוד ורן ארז, אני תמיד יש לי כבוד ליושבות ועדים, ככה חונכתי במפלגת העבודה, יש לי ערכה עצומה, ועם זאת אני אומרת לכם שהם גורמים נזק עכשיו, גם בהסתכלות של המורים, לא עזוב בהסתכלות שלי כהורה, גם בהסתכלות של מורים, ובסופו של דבר, אנחנו חייבים לייצר מערכת חדשה, רלוונטית, ואנחנו רואים איך עושים את זה בעולם. איך יכול להיות שאנחנו, שהיינו באמת עם הסגולה, לא לומד את זה מהגויים, לא יודעת. כן, יש לנו עוד מה לעשות. איילת נחמיאס ורבין, יושבת ראש מכון הייצוא, תודה רבה על השיחה, על התובנות. תודה רבה לך, יורם, שבת שלום לכולם. שבת שלום.